מסכת ביצה דף י"ח, אנחנו מתחילים עם מסיעת הדשמיה בדף י"ז עמוד ב' במשנה שבסוף העמוד 2, 4, 6, 7, 8, 8 שורות מלמטה, חל להיות אחר השבת. אנחנו יודעים שבן אדם חייב לטהר עצמו ברגל, וכמו שרשי הקדוש מביא את זה כאן, לפני הרגל, מאיפה זה נאמר? פסחים בפרק כל שעה בדבר הזה. בסדר, בן אדם צריך לטהר את עצמו ברגל, נכון? יש עניין לטבול לפני כל... כמו שכתוב, כן, יש עניין גדול לטבול, לכן אנחנו טובנים, אבל אנחנו זה לא לטהר את עצמנו, כי זה רק מטומאה של שר החוץ האמריקאי, ג'ון קרי. אבל בכל אופן, אומרת הגמרא, מה הדין אם חל להיות אחר השבת? יום טוב חל להיות ביום ראשון. מה יהיה את זה במקרה? אז עכשיו, מתי אנחנו טובלים? אומרת הגמרא, בית שמאי אומרים, מטבילים את הכל מלפני שבת. הכוונה, לי בבית שמאי, הכל, גם בני אדם, גם כלים, טובלים לפני שבת, כי בשבת אסור לטבול לא אדם ולא כלים. ובית הלל אומרים, כלים לפני השבת, כלים לפני השבת. ואדם בשבת, אבל אדם יכול לטבול בשבת. ואנחנו נראה, מה שאנחנו על השבת, אנחנו רוצים להגיד שבית הלל, אפילו בשבת, מותר באדם, והגמרא מפרש מה ההבדל בין הבן אדם לבין כלים. ממשיכה עלה המשנה ואומרת, ושבים שמשיקים את המים בכלי אבן לטהרן, אבל לא מטבילין. הכוונה היא כזאת, אם מותר להשיק את המים בכלי אבן לטהרה, מסביר הזה רשי, כלי אבן הרי לא מקבלים טומאה, נכון? ולכן, אם יש לי מים טמאים, אז מה אני עושה? איך אני מתאר את המים הטמאים? עכשיו ככה, אם יש לי מים טובים, כי יש לי מכונה של מים, מים מינרליים, אז אין בעיה. אבל בדרך כלל, בן אדם שיש לו רק כוס אחד של מים נקיים, או דלי אחד של מים נקיים, ועכשיו יש לו את הים, ים הוא מלוח, אין לו עוד מים, אז מה הוא עושה? אין, אם המים האלה נטמאו, אז כל מאכל לא יכול להיטהר בכלל. מאכלים לא יכולים להיטהר. ולכן, המים האלה אפשר לטהר אותם רק על ידי דבר אחד, שזה נקרא זריעה והשקה. הכוונה היא, אתה לוקח את המים האלה, מחבר אותם למי הים בשנייה אחת, אז כביכול זה נהיה מחובר למי הים, זה מתבטל כלפי המי הים. אז כאילו עכשיו זה מים של ים, כביכול, בנקודה הזאת. מתבטל כלפי המי הים, מתבטל הטומאה. זה נקרא זריעה. כמו חיטים, טמאים שזרעתי אותם בקרקע, מה שגודל, זה כבר לא טמא. כמובן, מדרבנן וכו' וכו'. מה זה? המים נוגעים אחד בשני, כן. אז הכנסת את מים מלוכים פנימה, זה בסדר. אני הכנסת את מים מלוכים. אז במקרה כזה, מה אנחנו אומרים? זה לא בתורת תבילה, אלא זה בתורת מה שנקרא, זה בתורת זריעה. אבל לא מטבילים. אנחנו נראה לכמובן בגמרא שגמרא אומרת, מה הכוונה לא מטבילים? הכוונה היא לא מטבילים את המים בתוך כלי עץ. אז בזה מחלוקת רשי. לא, לא. אז מחלוקת רשי לפתות בדבר הזה. לפי שדתת רשי, אם יש לך כלי עץ טמא, ויש לך מים טמאים, אז אתה לא, אל תיקח את המים ותטביל את זה ביחד עם הכלי, ואז תתאר את הכלי על הדרך. עלי בדי שיטת התוספות, אפילו אם הכלי עץ הוא טהור, לא מטבילים אותו ביחד עם מים טמאים. למה? כי אתה מטמא את זה ומתאר את זה, וכן זה הדרך. זה אומרת הגמרא ככה. ולכן, אז אם כן, אבל לא מטבילים. הוא מטבילים מגב על גב ומחבורה לחבורה. ומה הכוונה? נראה את זה בלקמן בדף י"ט עמוד א' למטה. באמצע העמוד בעצם. אומרת הגמרא, דכולא, אלמא מיד כלי בשבת לא. מה היא טעמה? בין עלי בדי בית הלל, בין עלי בדי בית שמאי, כלים בשבת אסור לטבול אותם. מה הטעם? ועכשיו בסייעתא דשמיא אנחנו נראה ארבעה טעמים בדבר הזה. אומרת הגמרא, אמר רבא, גזירה שמיתלנו בידו ואווירנו 400 בשוט הרבים. יש כאן גזירה שאם הוא יטלטל את זה 400 בשוט הרבים. אמר לאביי, יש לו בור בחצרו, מה יקל למימה? אם יש לו בור בחצרו, אז הוא לא יטלטל את זה 400 בשוט הרבים, הוא יכול לטבול את זה שם. אמר לגזירה, בור בחצרו, אתה בור בשוט הרבים. אז בעצם זה כבר גזירה לגזירה. ואתה רואה לי מכאן שאנחנו מחמירים לעושים כאן גזירה לגזירה אפילו בדבר כזה. אומרת הגמרא, מצוין, נתינך שבת, ביום טוב יקל למימה. אומרת הגמרא, גזו יום טוב אותו שבת. הכוונה במקרה כזה, שגזו יום טוב אותו שבת. שואלת הגמרא, ומי גזרינן? וכי אנחנו גוזרים יום טוב אותו שבת, ואתנן, הכוונה, כאן רשי אומר במי גזרינן, הכוונה הוא מי גזרינן כאי גוונה, הכוונה היא דבר כזה, ומי אחמור הבנן כולה, היי בעת תקנת תבילת כלים למי גזרי תירה, אתו איסורה, וגזרה לגזרה, זאת אומרת, אנחנו אומרים, אסור לך את היתר, שמה תאסור, תעביר את זה ארבע משות הרבים, ואסור לך את יום טוב, אתו שבת, ריבונו של עולם, מה קורה כאן, בדבר הזה? אומרת הגמרא, ומי כלמי מגזרו יום טוב אותו שבת? סליחה, ומי גזרינן, ואת נען ושמיש ומשקים את המים בכלי אבן לטהרן, אבל לא מטבילים. הרי אנחנו אמרנו שמותר להשיק את המים בכלי אבן לטהרן, ואסור להטביל אותם כמו שאנחנו אמרנו, אסור להטביל את זה ביחד עם כלים שהם, עם כלים שהם טמאים, עלי בדשתת רשי. ואם איתה נגזור השקה, אתו הטבלה. הכוונה, אם תרצה להגיד לי שגוזרים יום טוב, במקרה כזה, גם יום טוב, אתו שבת ושבת, אתו שמי לך 400 שורבים, תגזור גם בזה. השקה, תו הדבלה, שואלת הגמרא, ותסברה, אית למים יפים, אני למה לי למעבד, למה בלה השקה? אומר, ריבונו של עולם, תגיד לי, אם יש בן אדם מים יפים,
אז למה צריך לעשות השקה בדבר כזה? אלא, דלייטלה, אלא שאין לו מים יפים. וכיוון דלייטלה, מי זר זיר בו. וכיוון שאין לו, אז הוא מאוד נזהר בזה. מה הכוונה? הכוונה לדבר כזה. מכיוון שהוא יזהר שלא יתאמו, אז בעצם, אז גם כן, אם כבר, אז במקרה כזה, גזרות כאלה לא צריך לעשות. למה? מכיוון שזה כבר מילטה דלו שכיחה. וכיוון שהוא מאוד זהיר בזה, אז התומעה עצמה זה דבר שלא שכיח, ומילטה דלו שכיחה לא גזר ברבן, כמו שראינו בדף בית עמוד בית. אומרת הגמרא, הייתי בי, מדלין בדליטמה והוא טהור. הכוונה היא כזאת, אנחנו אומרים ככה, מדלים אפשר, אני יכול לקחת, אם אני צריך, יש לי דליטמה. עכשיו, אני רוצה לשאוב מים מהבור. אז אני כאילו שואב מים מהבור. לא, לא כאילו, אני שואב מים מהבור. ואגב, אני גם מתאר את הדלי. מדלים בדלי טמא והוא טהור. שואב, ואית, נגזור, דיל מעטי להדבולין בעיני. אם אתה רוצה להגיד לי שיש גזרה כזאת ביום טוב, אז תגזור שמה בן אדם, עלול להדביל אותו. עלול, עכשיו אני אדלה את זה ביחד בשביל להדלות כלי טמא. ומחרת אני ממש אדביל את הדלי. אומרת הגמרא, שענייתם מתוך שלא הותרה לו על ידי דילי או זכורו. הכוונה היא כזאת, מכיוון שכאן, מה אמרו לך? לא אמרו לך להטביל את הכלי הזה, אגב, המים הטמאים. כי דבר כזה זה הטבלה. אני לא עושה כאן טבילה, אני עושה רק דילוי. אמרו לך, אתה יכול לעשות רק דילוי, לא דבר ששייך לטומאה וטהרה. אז מכיוון שאנחנו אומרים, רק על ידי דילוי מותר לעשות, לכן הוא נזכר, ולכן אין טעם לגזור את הדבר הזה. אומרת הגמרא, הייתי וכלי שנטמע מערב יום טוב, אין מטבילים אותו ביום טוב. אם כלי נטמע מערב יום טוב, אז אין מטבילים אותו, לכמה אנחנו נראה שמדובר כאן באב התאומה. בסדר? מדובר באב התאומה, כי אם זה נטמע בבלד התאומה, הכוונה בראשון התאומה, אז הוא כבר תמה רק מדי רבנן, וזה רק תמה לתרומה ולתרומה ולקודשים. אז עכשיו, כלי שנטמע מערב יום טוב, מטבילים אותו ביום טוב. אבל ביום טוב אין מטבילים אותו ביום טוב. עכשיו, אבל אם הכלי הזה נטבע ביום טוב, אז אי אפשר סליחה, כלי שנתבע מערב יום טוב, אין מטבילים אותו ביום טוב. אם כלי נתבע, למה כיוון שהוא יכול להטביל את זה מבעוד יום? אבל אם הוא נתבע ביום טוב, מטבילים אותו ביום טוב. שואלת הגמרא, אגב, כשאני מטביל אותו ביום טוב, אז אני משתמש בזה רק חולין. אי אפשר להטביל בזה קודשים, למה? מכיוון שקודשים צריך ערב שמש בדבר הזה. אומרת, ואם איתה נגזור די יום טוב, עתו די ערב יום טוב, נגזור גם כן די יום טוב, עתו ערב יום טוב. אומרת, הגמרא, תרומה ביום טוב, מיתה דלושיחה, ומיתה דלושיחה לא בגזו ורבנן. הכוונה היא כזאת, מכיוון שכולם מתארים את עצמם ברגל, אז מכיוון שטמאה ביום טוב זה דבר שלא שכיח, ודבר שלא שכיח לא גזור ברבנן, כדי לגזור להגיד לך שיום טוב עתו ערב יום טוב לגזור את הדבר הזה. אומרת הגמרא, הייתי והכלי שנטמע באב התאומה, אין מטבילים אותו ביום טוב. עכשיו, כאן מדובר לגבי כלי שנטמע באב התאומה בערב יום טוב, אוקיי? מה שאנחנו אמרנו בערב יום טוב, כלי שנטמע בערב יום טוב שאין מטבילים אותו, זה רק כלי שנטמע באב התאומה. אבל אם הוא נטמע בבלד התאומה, הכוונה הוא נטמע בראשון לתאומה, אז בעצם הוא נהפך להיות שני לתאומה, ושני לתאומה כלים לא מקבלים רק מדי רבנן ורק לכהנים כמו שנראה לכמן. אומרת הגמרא, מטבילים אותו ביום טוב. אומרת הגמרא, זאת אומרת, גם אם הוא נטמע מערב יום טוב, מטבילים אותו ביום טוב. ואם איצה, ואם תרצה להגיד לי שגוזרים גזרה לגזרה, לגבי יום טוב בדבר כזה, נגזור התאומה, נגזור גם כן אם הוא נטמע בבלד התאומה, עתו אם הוא נטמע באב התאומה, אומרת הגמרא, ולד התאומה איך היא משכחת לגבי כהנים? כהנים זריזים הם. ולד התאומה איך שייך לנו? דווקא לגבי כהנים, כהנים זריזים הם. הכוונה שהם בעצמם לא יבואו ולהתיר אם נטמע באב התאומה, מכיוון שאתה בדרך חכמים. הנה אומר רשי, שזריזים מלבוא תאומה לכליהם, ועוד הפעם, ואב ומילטה דלו שכיחה, ומילטה דלו שכיחה לא אגבר זו ברבנן. אומרת הגמרא, תשמע דאמר רב חייא בר רשי אמר רב, נידה שאין לה בגדים מערמת. מה? כי ולד התאומה, כלים לא מקבלים תאומה מראשון לתאומה, נכון? אז עכשיו, ומתי ולמה מכלים, רבנן גזרו שיקבלו מראשון לתאומה, והם יהפכו להיות שני לתאומה. עכשיו, כשהם יהפכו להיות שני לתאומה, אם שמת בזה מים שחולים, מה יהיה? שום דבר, זה לא תמה. רק אם שמת תאומה וקודשים, אז ככה, זה רק מועיל הדבר הזה לתאומה וקודשים. רק לגבי כהנים, ומכיוון שכהנים זריזים הם, אז או שתרצי להגיד לי לבוא להתיר אב התאומה, או שתגיד לי שזריזים הם מלבוא תאומה לכליהם, וזה מילטה דלא שכיחה ולא גזו ברבנן. אמרת הגמרא תשמע, דאמר רב חייא בר רשי אמר רב, נידה שאין לה בגדים, מערמת וטובלת בבגדיה. הכוונה, נידה שאין לה בגדים להחליף, זה מערמת וטובלת בבגדיה. ואם איתה נגזור דלמאתי להטבו לבעיניו, תגזור שמה היא תטביל את הבגדים בפני עצמם. אמרת הגמרא שענייתם, מתוך שלא הותרה לה אלא על ידי מלבוש, זכוראי. מכיוון שהיא רק מותר לה על ידי מלבוש, אז זה כבר היכר. אם זה היכר, אז היא תדע, לא תטבול את הבגדים בפני עצמם. אם כן, גמרנו את התירוץ הראשון של למה לגבי כלים אסור להטביל אותם
בשבת, או אפילו ביום, כמו שנראה, גזרה שעלי בדשיטת רבה, גזרה שמה יתלנו בידו, ועבירנו 400 ברשות הרבים. תירוץ שני, רבי יוסף אמר גזרה משום סחיטה. אומר רבי יוסף... עוד פעם. רבי יוסף, תירוץ שני, רבי יוסף אמר גזרה משום סחיטה. מה הכוונה? למה אנחנו חוזרים בחזרה לשאלה של הגמרא, שראינו בדף י"ז עמוד ב' למטה? שדקו למה מיד כלי בשבת לא, מה איתה, מה לא? אומר רבי יוסף, מכיוון שגזרה משום סחיטה. כלים זה גם בגדים, וגדים אני יכול לסחוט אותם, ולכן לא טובלים כלים בשבת וביום, בשבת. אמר לה הבית, תינך כלים דמי סחיטה נינו, כלים דלא בני סחיטה נינו, מה היא כלי ממר? דליים, מה היא כלי ממר? אמר לה, גזרה, אני אתוענו. אמרת, מה, הייתי בקולהני, אז אם כן, תקשב לי את כל הדברים האלה, ששאלנו מקודם, זאת אומרת שבמקרה כזה, לגבי מדלין, דלי, מדלין בדלי תמה והוא טהור, ואם היא תנגזור דימה, תלת לו בעיניו, אמרת, גמרה, שאני אתה משום שלא תראה לו לדלת, לא, זכור, וכן על זה הדרך, כל התירוצים שמה. אמרת הגמרא, אמר הבא, את קולני, הייתי וקולני תיובתה, ושני כדי שנינן. אמרת הגמרא, ותירתו כמו שתירתו שמה. אמרת הגמרא, רבי בר אבא, רבי בי אמר, גזרה שם האישה. מה הכוונה שם האישה? מסביר הזה רשי. אם אתה תתיר לו להטביל את זה ביום טוב, הוא ישה את זה עד יום טוב, למה? כי ביום טוב זמן פנוי. אז הוא אומר, רגע, עכשיו אני עסוק, יש לי מכונאים, הכל. מגיע יום טוב, יגיע וידביל את הכלים. ואז מה יקרה? בינתיים הוא יקשל בזה, ואז הוא עלול להשתמש בזה בתרומה. אומרת הגמרא, תנא כבתי דרביבי, כלי שנטמא מערב יום טוב, אין מדבילים אותו ביום טוב, גזירה שם האישה. אם כן, אתה רואה לי מכאן, הגזירה שם, ואם כן, כל זה, כל השאלות האלה לא אקטואליות, מכיוון זה גזירה שם האישה, ולכן לא מדבילים אותו ביום טוב. רבא אמר, מפני שנראה כמתקן כלי, או, מה זה כמתקן כלי? הכוונה היא כזאתי. אומרת הגמרא, כמו שיש כלי שבור שאתה לא יכול להשתמש בו, ועכשיו אתה מתקן אותו, אותו דבר גם כן, אתה לא יכול להשתמש בזה בתרומה, ופתאום אחר שאתה יכול להשתמש בזה, זה נראה כמתקן כלי. אומרת הגמרא, יחי אדם נמי, אז גם אדם נראה כמו מתקן. אומרת הגמרא, אדם נראה כמייקר. אדם, כשנכנס לתוך המים, לא נראה כאילו רוצה לתאר את עצמו. שאתה שם כלי לטבול אותו, זה נראה, לא נראה כאילו אתה הולך לעברר אותו, זה נראה שאתה הולך לטבול אותו, אתה הולך לתקן אותו. מה שכן אדם שנראה, הוא נראה שסך הכל הולך להתקרר, הולך לעשות איזו טבילה קטנה כדי שיהיה לו נעים יותר. אומרת הגמרא, תינך מים יפים, מים רעים, מייקל למה, בסדר, זה לגבי מים יפים. שדרך לחוץ בהם, אבל מים רעים שאין דרך לחוץ בהם, זה לא נראה כמקר, ואז הוא נראה כאילו הוא טובל לתאר את עצמו. אמר אנחנו בריצרק, פעמים שאדם בא בשרה ורוחץ אפילו במי משרה, הכוונה הרבה פעמים בן אדם מגיע בשרה ורוחץ אפילו במי משרה, אומרת רגמה, תינוך במותח חמה, מותח שמי מייקה למאמר, אוקיי, בחורף, בן אדם חם לו, הוא לא יתבול, לא, בן אדם לא חם לו, והוא לא יבוא לטבול, ובמיוחד לא במי משרה. אמר רב נחמן בריצרק, פעמים שאדם בא מן השדה, מלכלך בטית וצועה ורוחץ אפילו במותח שמי, אומרת רגמה, תינוך בשבת ביום כיפורים מייקה למאמר, ביום הכיפורים גם כן מותר לטבול, כמו שנראה לכמן. אז אנחנו היום לא נהגנו, אבל נראה, בואו נסכם את העניינים יותר מאוחר. אוקיי, לגבי יום הכיפורים, מה יקרה למים? הרי ביום כיפורים לא נראה כמקר, ולא נראה שום דבר, כי ביום הכיפורים בן אדם אסור לו לרחוץ במים. אמר רב, מי כמידי דשבת שערי ביום הכיפורים אסור? וכי יש דבר שבשבת יהיה מותר, ובשבת זה חמור, ויום הכיפורים יהיה אסור? לא חילקנו בין זה לזה. אומרת הגמרא, מי יתלה לרב הועיל? ואתנן, בוא נראה, חושש בשינב, לא יגמע בהם את החומץ. הכוונה היא כזאת, בן אדם שחושש בשינב, לא יגמע בהם את החומץ. עכשיו, אנחנו רוצים להגיד ככה, הועילו בשבת זה מותר, אז גם ביום הכיפורים זה יהיה מותר. ואותו דבר, גם אנחנו נימד, הועילו בשבת זה מותר, אז גם בכל צורות שבשבת גם כן צריך להיות מותר, כמו שנראה כאן במקרה. אומרת הגמרא, ותנן, החושש בשיניו לא יגמע בהם את החומץ. בן אדם שחושש בשיניו, כוונה יש לו כאבי שיניים, אז לא יגמע בהם את החומץ. חומץ טוב לשיניים שהן רפויות, שזה מצמית אותן. חומץ לשיניים, חומץ לא תביא טוב לשיניים. כמו שהגמרא בברכות אומרת. כי מצד אחד אתה אומר, כחומץ לשיניים, כשן לעיניים, יש לפעמים זה כן טוב. והתנן, החושש בשיניו לא יגמע בהם את החומץ, אבל מטבל הוא כדרכו, ואם נתרפא, נתרפא. הכוונה היא כזאת. אם בן אדם חושש בשיניו, לא יגמע את החומץ, מה זה לגמע? אני עדיין לא יודע, אני רואה לכמן, נפקא מינה הבאה ורובה, אבל הוא יכול לטבל כדרכו, ואם נתרפא, נתרפא. ורבי נענה, לא יגמע או פולט, אבל גם היה בולע. אומרת הגמרא, והרי ראינו מקום אחר שאומר לא יגמע, אתה אמרת מצד אחד לא יגמע בן החומץ, ואז אנחנו אמר לא יגמע הוא פולט, אבל מגמע הוא בולע, זאת אומרת אתה מותר לך לגמע על מנת לבלוע, ואגב השיניים יתרפו, אבל אתה לא יכול לגמוע ופלוט, כי זה נראה כמו מלאכה. אומרת הגמרא, ואמר הבאי, כי יתנה להם הבתית מגמע הוא פולט, זה נחינמי. מה שאנחנו אמרנו, לא יגמע בזה את החומץ, זה לא יגמע ולפלוט, אבל לגמוע ולבלוע גם כן יהיה מותר. אומרת הגמרא, וזה מה שאמר הבאי, כי יתנה להם הבתית מגמע הוא פולט, ורבה אמר אפילו תמה מגמע הוא בולע.
אומר רבה באמת, מה שאנחנו אמרנו לא יגמע, הכוונה לא מגמע ובולע. היי, מה אנחנו אמרנו שכן מותר לגמע ובולע בברייתא השנייה? אומרת הגמרא, ולא קשיא. כאן קודם טיבול, כאן לאחר טיבול. הכוונה היא כזאת. לפני שבן אדם אוכל והוא מגמע או בולע, אז אני רק רוצה לפתוח לעצמו את התאבון. אבל אחרי שבן אדם אוכל, גמר את הארוחה, ופתאום אתה רואה אותו מגמע חומץ, כשמעת מגמע חומץ זה נראה כמו רפואה. אומרת הגמרא, ומי תענה מהועיל וקודם טיבול שרי, לאחר טיבול המשרי, ואם תרצה להגיד לי שלפני טיבול יהיה מותר, אז גם לאחר טיבול יהיה מוכן, מכיוון שאין חילוק בשיעורי שבת, הקבל בזמן של שבת, תגיד לי, כאן מותר, כאן יהיה אסור. אומרת הגמרא, עד הרבה רב ומאהי, באמת רב חזר בו מהדבר השני, והוא פוסק להלכה כמו אביי, שאומר שלא מגמע הוא פולט, אבל מגמע הוא בולע, אבל הוא חזר בו, ומכאן קודם לפני אכילה, כאן לאחר דאכילה. למה? כי אנחנו אומרים, הועיל משום דשרי בשבת, מותר ביום כיפור, אם דשרי לפני אכילה, גם יהיה מותר לאחר אכילה. שואלת הגמרא, מה ידמה הדרבה, דילמה מה הדרבה? מי אמר לך שהוא חזר בזה מהמקרה של חומץ? אולי הוא חזר בזה מהמקרה שבשבת זה מותר וביום הכיפורים זה יהיה אסור? אומרת הגמרא, לא סל כדעתך, דתניה כל חייבי תבילות, טובלים כדרכם באמת שבת ביום הכיפורים. הוא אומר, אי אפשר להגיד את זה, מכיוון שיש ברייתא מפורשת שאומרת שכל חייבי תבילות טובלים כדרכם באמת שבת בין ביום הכיפורים, אז אתה רואה שלגבי יום הכיפורים יהיה מותר, ולכן זה, כאן זה כבר הסברה, שאם אין לך דבר שביום טוב יהיה מותר ובשבת יהיה אסור. תוספות אומר לנו, הרי למה היום אנחנו באמת לא טובלים? אז הוא אומר, היינו דווקא לאנה שטובלים טבילה של מצווה. שמעת? אומר התוספות דווקא טבילה של מצווה. עכשיו, הוא אומר, בכל אופן, בתשעה באב לא טובלים כהבחנה בהתגנוס, שאמר כדאי ובית אלינו לבד את הטבילה אחת בשנה. ובירושלמי עוד הרב לוי כהבחנה בהתגנוס, ואין הלכה כמו המשנה הזאת. אומר רית שבזמן הזה לא טובלים, לא ביום כיפור, לא בתשעה באב, שדווקא שהם היו עסקים בתערות, אז צריך לטבול. אבל היום, בשבת בן אדם טובל, אישה טובלת שהיא צריכה להיות, בן אדם טובל רק בשביל קדישה ותיינה, אז תחכה למחר, זה חבר אחרי זה. אישה טובלת להיות מותרת לבעלה, מלא אסורה לבעלה, לא בתשעה באב ולא ביום הכיפורים. אומרת הגמרא, ראינו ושווים שמשיקים את המים בכלי אבן. שואלת הגמרא, אנחנו אמרנו שווים שמשיקים את המים בכלי אבן, שכלי אבן לא מקבל טומאה, אבל לא מטבילים. אומרת הגמרא, מה אבל לא מטבילים? אמר שמואל, אין מטבילים את הכלי על גב מימיו לתארו ביום טוב. הכוונה היא כזאת, אי אפשר להטביל את הכלי על גב מימיו כדי לתאר אותו ביום טוב, וכמו שאנחנו אמרנו, אליבא דשיטת רש"י, מדובר כאן לגבי כלי טמא. וכל הסוגיה עכשיו בהמשך, הגרסה הזאת היא רק לפי שיטת רש"י. לפי שיטת תוספות, מה הוא אמר? אין מטבילים את זה, הכוונה היא שלא מטבילים את זה בכל כלי שמקבל טומאה. לא הכוונה שמצד עצמו הוא טמא, אלא שמקבל טומאה. אומרת הגמרא, מה אני מתניתין? לא רבי ולא רבנן. המשנה שלנו שאומרת שמותר לשיקים את המים בכלי אבן, אבל לא מטבילים. זה לא יכול ללכת, לא עלי בדי רבי ולא עלי בדי רבנן, דתניה. אין מטבילים את הכלי על גבי ממיו לטהרו, ואין משיקים את המים בכלי אבן לטהרם, דיבר רבי. עלי בדי רבי, אסור לא להטביל, הכוונה כלי טמא, ולא להשיק, הכוונה כלי טהור. אז אם כן, עלי בדי רבי, משנתנו לא יכולה ללכת, כי עלי בדי רבי, גם משנתנו, אנחנו אמרנו, אין מטבילים ומשיקים. והחמים אומרים, מטבילים כלי על גב ממיו לטהרו, זה כמו שאנחנו, ומשיקים את המים בכלי אבן לטהרן, אז עלי בדי רבנן, מותר להשיק, כמו במשנה שלנו, אבל מותר גם להטביל, במשנה שלנו יהיה אסור להטביל. אם כן, מה אני? אי רבי, קשיא השקה. אם תרצה להגיד, זה הולך אני בדי שיטת רבי, רבי אסר אפילו השקה. ואי רבנן, קשיא הטבילה, כי הרי עלי בדי רבנן, שמותר אפילו להטביל, ואצלנו במשנה אסור להטביל. אומרת הגמרא, אי בעתם רבי, אי בעתם רבי רבנן. אני יכול להסביר את זה גם עלי בדי רבי, גם עלי בדי רבנן. אי בעתם רבי, רישא דברייתא ביום טוב וסייפא בשבת. וכולם מתניתין ביום טוב, ונסביר. זאת אומרת, אליבא דשיטת רבי, מה שהוא דיבר, הוא דיבר רישא ביום טוב וסייפא בשבת. וגם אליבא דרבנן דיברו רישא ביום טוב וסייפא בשבת, ונסביר. המשנה, המחלוקת רבי ורבנן, אין מטבילים את הכלי על גב ממיו לטהרו. מה הכוונה? מדבר ביום טוב. זאת אומרת, אסור להטביל כלי טמא, אבל מותר להשיק, זה ביום טוב. ואין משיקים את המים בכלי אבן לטהרן, מדובר בשבת. זאת אומרת, ביום טוב אין מטבילין, אבל משיקים. ובשבת אין אפילו משיקים את המים בכלי אבן לטהרם. גמרנו, במקרה כזה. ואם כן, אם זה הולך עליבא דשיטת רבי, אז אם המשנה שלנו מדברת ביום טוב, אז זה כמו רבי, אין משיקים את המים בכלי אבן לטהרו, אבל כן אפשר להטביל, זה המשנה שלנו בדיוק, כי הוא דיבר, ואז המשנה שלנו מדברת ביום טוב.
ואם כן, אז היא בהתאם רבי, בהתאם רבנן, היא בהתאם רבי, רשת דברייתא ביום טוב, בספר בשבת, הכוונה משהו אמר, אין מטבילין, זה מדובר ביום טוב, אבל משיקים, זה כמו המשנה שלנו, וכולם מתניתם ביום טוב. ואם בהתאם רבנן, הכוונה, גם רבנן, הרשת של המימרה שלהם זה ביום טוב, הספר בשבת, ולכן, מה רבנן אומרים? חמים אומרים, מטבילים כלי על גבי ממיו לתארו ביום טוב. זאת אומרת, מטבילים וכל שכן משיקים. אם אתה יכול להטביל ולכלי טמא, כל שכן משיקים. ואז אתה אומר, בשבת רק משיקים את המים בגלי אבן ולא מטבילים. אז זאת אומרת, בשבת אסור להטביל ומותר להשיק. אם אתם הרבנן וכולם מתאים בשבת, וכל המשנה שלנו מדברת בשבת, שאסור להטביל ומותר להשיק. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אוקיי, 39 אבות מלאכות. עשייתן אסורה בשבת מתוך מלאכות אלו הותרו לעשות ביום טוב מלאכה שהן בגדר מלאכת אוכל נפש. כלומר, מלאכות שהן לצורך אכילה ונעשות במאכל או במשקה כגון שחיטה ואפייה, ואולם שאר מלאכות שהן בהן צורך אכילה ושתייה שהן נעשות במאכל או במשקה, כגון כתיבה, הריגה או בניין, לא הותרה עשייתן ביום טוב, אף כאשר עושה אותן לצורך אכילה, הרי זה אסור. זאת אומרת, מלאכות שלא מיוחדים לאכילה ושתייה, זאת אומרת, כתיבה והריגה ובניין, גם לצורך אכילה אסור לעשות את זה. מלאכת הוצאה ומלאכת עברה הותרו ביום טוב, אף על פי שגם הם בכלל מלאכות שאינם נעשות במלאכה, במאכל או במשקה. הוצאה ועברה, שתי המלאכות האלה התרנו לעשות את זה, אפילו אם לא לצורך מאכל או משקה. אומר הרמב"ם, כתב מגיד משנה, שם הטעם ששתי המלאכות האלה הותרו ויצאו מכלל שאר המלאכות שאין נעשן באכילה ושתייה, משום הוצאה אף היא שייכת באוכל או משקה. ואף על פי ששייכת גם בדברים אחרים, אומרים את זה מתוך שהותרה לצורך, הותרה נמי שלא לצורך. ולעניין עברה, אף על פי שאינם במאכל או משקה, מכל מקום הותרה שנאמר לא תבוא ראש במקום השבתך ביום השבת, תבוא ביום השבת מיותרות הן. ודרשו בירושלמי שבאו למדנו שבשבת עברה אסורה, אולם ביום טוב היא מותרת. שמתם לב בדבר הזה? עכשיו, שתי מלאכות אלו, הוצאה ועברה, הותרה עשייתם ביום טוב, אפילו שלא לצורך אכילה, שמתוך שהותרה לצורך, הותרה נמי שלא לצורך. אוכל נפש, אכן צריך שיהיו לצורך היום קצת וצריך צורך שווה לכל נפש כמו להתבהר. וכאן אנחנו צריכים להקפיד בדבר הזה. זאת אומרת, אסור להבעיר ביום טוב אש. זאת אומרת, למה מותר להעביר מאש לאש? מכיוון שיש לך ברירה אחרת. אם לא היה לך ברירה אחרת בכלל, אז ברעיון היה מותר אפילו להדליק אש ביום טוב. אבל מכיוון שיש לך אפשרות להשאיר את האש ולהעביר מאש לאש, זה איתרנו בדבר הזה, רק להעביר מאש לאש בדבר הזה. עכשיו, כשיש לך תפשיש שעומד להתבשל יותר מדי, מה תעשה? מצד אחד אתה יכול להנמיך את האש, אם אתה מנמיך את האש אתה עובר על מכבה, אבל אם אתה מעביר מאש לאש מדליק את זה, אתה עובר למבעיר, אז מה לעשות, מבעיר או מכבה? נראה לי כמה בעזרת השם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.